ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. עכשיו שותים. מים ממלח. מי מלח, ומטבילו במי מלח, וכן ייתן לכל המסובים ויברך. ועושים מעל הראש. מבילויה יצאנו ממצרים. חורים. אמן, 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 אמן. מבילויה יצאנו ממצרים. נסובב. מבילויה יצאנו ממצרים. יצאנו ממצרים. תעשה מכל הלילה. רוצה לשיר? מכל הלילות חמץ הלילה זה הלילה זה מעשה ברבי אליעזר, רבי יהושע ורבי אליעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טייפון. יד הוציאנו אדוני והגדת בוא תשב ואז תגידי אם זה יותר ממך ביום ההוא לאמור ואז מה שהוא אמר, הוא אמר להם, תקשיבו טוב טוב, מעכשיו אני לא מביא לכם את התבן, אני לא מביא לכם את הבוץ, אתם תלכו ותשיגו את זה לבד, תלכו לשדות ותיקחו את התבן, ואז נראה אם אתם כל כך טוב לכם פה. 10 מכות. 10 מכות. 10 מכות. אז בואו חמיה כלים ארור דבר שין ברד הרבה חושך מרת בכורות ולא הרג את בכוריהם דיינו לא נתן לנו את ממונם ולא קרא לנו את הים דיינו אילו קרא לנו את הים ולא העבירנו בתוכו בחרבה דיינו סיפק צרכנו במדבר 40 שנה, והאכילנו את המן, נתן לנו את השבת, קרבנו לפני הר סיני, נתן לנו את התורה. איך אומר, כל מי שלא אמר 3 דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו. ואלו הם פסח, מצה ומאור. אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר ורומם את כל הניסים האלה. הוציאנו מעבדות לחירות, מיגון לשמחה, מעוול ושכינתה על ידי ההוא תביל ונעלם בשם כל ישראל. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו ומעשה ידינו כוננה עלינו ומעשה ידינו כוננהו. אמן. עולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מצה. על אכילת מצה ואוכלים. גם צריך בא כאילו תקן. רגע, אמא שלך רוצה, אני צריך לנקות אותו מהמראה. מה אמא? מה לא עבר? עם כל מיני רוטב של העוף. This is the roast. למה זה יהיה טוב? למה אני חושבת שהסיכוי שלו נמצא על זה? זה סיכוי ממש גדול שלו. מצב הגרעין. בואי. זה לא. אבל זה קרוב לסבתא? תראו מנוע המסע, הסתכל ממש מתחת, תתכופף מתחת והסתכל. זה מה שאני עשיתי. לא, אני רוצה להגיד משהו, אני כאן רוצה להגיד, תקשיבו. לעומק בבקשה. אם פה נגענו... מזל טוב, מזל טוב. אני עברתי לבית שים את זה בבקשה בחדר. זה הכי גדול. נכון, בבקשה. זה מדע. הוא אוהב את זה. ומה זה? הרב
מתנת האפיקומן של... בואו ניתן, בגלל שדוד גדעון נוסע, נכון? תזכור בית גדול, גדעון. נועם, תיקח את זה בבקשה ותן לדוד גדעון ונראה שהוא פותח ונראה מה הוא חושב. מתנה גדולה. כן, אנחנו צריכים לחכות לקריסמס. מה קיבלת? כן, המון. לא לכדרר. לא לכדרר. אני קורא עכשיו את הברכות. תקרא את הברכה. שתמיד תצחק ותחייך אבא ואמא. אפשר... וזה אני אביא לך צלחת. היא קצת מתפרקת, אבל החתיכה הראשונה תמיד לא יוצא פה. אין לנו חד פעמים. אני אעשה את זה כמה כוסות חד פעמים. Noah, you like that? You like it? You like the cake? And then like leg.